לא התגלחתי. שלום לכולם, פורום נדל"ן ארצות הברית, אני עכשיו אני גם אומר את זה באנגלית, Real Estate Forum USA, כי אנחנו ב-14 שפות, מי שלא יודע, באתר שלנו, רואים אותנו בכל העולם, בטח נוסיף פה גם כתוביות באנגלית, סינית, רוסית וכולי. יש איתנו היום כוכב מהפורום שלנו, טל לוי, הכרתם אותו במשך שבוע שלם, במשך יזם השבוע שלנו, בכנס שהוא עשה, ועכשיו הוא עלה מדרגה לראיון איתנו, לשמוע את הסיפורים שמאחורי הפוסטים. ואנחנו נעבור איתו עכשיו על כל הפוסטים של, שהיו במהלך השבוע איתו. אז אנחנו עכשיו נעשה שיתוף מסך של, של הפוסטים מהאתר, אבל בוא קודם כל ספר לנו קצת על עצמך, שככה יראו אותך בגדול, כי אחר כך אתה עובר עם תמונה קטנה כזאת עם ה... עם הפוסטים. לא בגדים ולא כסף לקנות בגדים. תראה, אנחנו הגענו עם... דרך אגב, ככה מעריכים הכי הרבה את המסע. מי שבא מסודר, פחות מעריך. אני חושב שאם, תשמע, אמרו לנו הרבה פעמים, אם הייתם באים מסודרים ומאורגנים, מצבכם היה אחרת. אני דווקא חושב הפוך, שדווקא העובדה שהגענו בלי תוכנית מסודרת ובלי ובלי, כי אם היינו חושבים על זה יותר מדי, אולי זה היה מתפקשש לו איפשהו. אני אסכים לך לחלוטין, אנחנו באותו פירה. כן, באים ועושים את זה, לא... מסכים לך לחלוטין. לא היינו מספיק חכמים. אני מכיר אנשים שבאו מסודר, התחתנו וכולי, ואני יושב על הגרין קארד שלי, 5 שנים, קורא את התחת, צריך להוכיח את עצמי כל יום עד 12 בלילה, לקנות מערכות שלמות של טכנולוגיה וכולי, ואז הם באים ואומרים לי, יוא, אני כבר חודשיים צריך למלא טפסים, ויש לי עוד חודש עד שאני מקבל את הגרין קארד, אתה יודע, אחרי 3 חודשים, ואני כל יום, אתה יודע, עובר את התהליך בצורה שאני נותן כליה וחצי בשבילו, אבל אין ספק שמה, בסופו של דבר אתה, אתה יודע, אתה מתמודד יותר טוב עם האתגרים. ואני אעשה את זה בעצמי, זאת תהיה הדרך שלי ללמוד. זה הדרך הכי טובה. כן, ללמוד לעשות את הדברים, וגם פה חיפשתי לי אינדיקציה, איפה אני יודע כבר עובר את הנקודה הזאת, ומבחינתי יום אחד התקשר איזשהו סוכן, שבהתחלה הייתי שואל אותו, והוא התקשר לשאול אותי איך ממלאים איזשהו טופס, הדואן, ואמרתי, הנה, עברתי את הנקודה הזאת, ועכשיו הם כבר מתקשרים אליי, סימן שעברתי פה איזשהו רף מסוים. עברת לבל. כן. אז מה אנחנו רואים פה בתמונות? אז זה אחד הנכסים שאנחנו, בבעלות שלנו ברוצ'סטר, זה מה שאנחנו עושים היום, היום רוב הפעילות שלנו ברוצ'סטר, אפסטייט ניו יורק, ליד הגבול הקנדי, קר, אבל תשואות מאוד מאוד טובות, וזה אחד הנכסים, 11 פנרסט, 11 פנרסט, יש עוד בניין, לא רואים אותו בתמונה, אבל זה קומפלקס של 3 בניינים, סגרנו על זה במאי האחרון, ואנחנו מאוד מאוד מושרים. עסקם מוצלחת מאוד, קנינו אותה, כן. יפה. וזה? הבנתי. עכשיו בוא תעשה איתי סימולציה שנייה, אנחנו דיברנו על אתיקה, מה שמתקשר עכשיו אליך משקיע. מה למעשה אתה שואל אותו, איך אתה מחליט אם הוא מתאים לעסקה שלך או לא? איך אני מתחיל? אחד, אני מדבר על הצרכים שלו, הבנה של מה הוא מחפש מכל העניין הזה. למה הוא הגיע לנדלן, מה הצרכים שלו, מה הניסיון שלו, להבין קצת עם מה אנחנו מתעסקים פה. יש לנו... בוא נגיד לך, עבדתי קשה, חסכתי 200,000 שקל, שמעתי שהשקעה בנדלן זה נהדר, בארץ הכל יקר, אמרו לי שארצות הברית זה אחלה, ואני רוצה להכפיל את הכסף. אין שום בעיה. אז אחד, לא תכפיל את הכסף, לא בזמן הקרוב. תראה, צריך להיות אחד להציג אותו. זה בעזר, עשת לי את כל מה שאמרו לי. אני יודע, אבל תראה, לא לפתח ציפיות, ואם סתם בסיטואציה שאתה מתאר אותה, והיו לי כמה משקיעים שבאו עם זה, אמרתי להם, אם יש לך 200,000 דולר, הייתי מציע לך לא להשקיע יותר מ-130. טריוויאלי לי. זה היה לי ברור, שאני צריך לעשות את זה. זה היה השלמה של גאפ. תראה, אני ללמוד וניסיון והכל זה טוב. יש ערך בעיניי מאוד ללימוד פורמלי, שמכניס אותך לאיזשהו, עושה סדר בדברים שאתה אוסף בדרך.
אז הרבה באמת, באמת שישבתי בשיעורים, הרבה מאוד דברים ידעתי, אבל זה מכניס אותך לאיזשהו, זה עושה איזשהו סדר ומוסיף, וזה מחזיר אותנו לעניינים של ספרים, אנשים שכן מכירים וכן יודעים, ויש להם את הניסיון ואספו אותו, ובמקום שאתה תאסוף אותו לבד, הם זורקים אותו עליך, ואתה סופג אותו דרכם, זה סוג של קיצור דרך. אז היה לי ברור שכשאני אגיע, אני אעשה פה איזשהו סדר, סדר במוח בהבנה של, של הנושא הזה, ו-NYU היה חלק. בנוסף לזה, יש פה עניין של באמת אתה נכנס ואתה מכיר, ויש יתרון שהוא יתרון נוסף, שכשאתה ניגש עכשיו לבנק ואומר, למדתי מימון נדלן ב-NYU, הם מסתכלים עליך אחרת באפליקיישן, אז יש לזה איזשהו צד פרקטי גם ברמה הזאת. מה, איך התחברת לגרנד קרדון? דרך הספר. האמת ששמעתי את הספר שלו על הסיילס, ואני מוכרח להגיד שנשברתי. אז כן, הוא טיפוס קצת, צריך טיפוס. הוא טחן לי בשכל ואמרתי, אוקיי, הבנתי כבר, פרק שלישי, סל, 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 פרק חמישי, סל, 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 אוקיי. אז זה העניין עם מר קרדון. ודרך אגב, בסוף שבוע הזה אני הולך לראות אותו, אתה בא? לא. לא, אוקיי. אותו וטוני רובינס, אתה יודע, בכנס הכי גדול של הנדלן, כן. כן, איפה? איפה זה בניו ג'רזי, קרוב לבית. כן, יש להם את האירוע של ניו ג'רזי, היה... לפני שנה היה שאלון איפה לעשות, באיסט קוסט. אה, באמת? כן? כן, לפני שנה היה, הם הוציאו שאלון, איפה לעשות את האיסט קוסט, היה בבוסטון, בניו ג'רזי, או אני לא זוכר איפה עוד, היה אופציות. אופציות. טוב, הייתי אומר להם בלונג איילנד. כן. הייתי בקרוב לבית. Negotiation Genius. אוי, זה כיף של ספר, זה ממש ספר כיף. זה ספר של הנאה לקרוא ולהקשיב, כי זה ספר, זה ספר של win-win, הגישה שלו היא גישת win-win, והרעיון הוא לנסות להסביר לאנשים בצורה מאוד מאוד טובה, ועם המון המון דוגמאות, ובאמת מאוד נהניתי להקשיב לו, איך, אני לא אקח עסקה ואני אגיד אוקיי, איך אני אקח יותר ממנו? הוא אומר, זה נכון, זה אפשרי. אבל בסופו של דבר אתם נשארים עם, עם, עם סכום מסוים טוטל. בואו נמצא, ואם תעשו מסע ומתן נכון, ותמצאו דרכים לעשות מסע ומתן נכון, בעצם תמצאו איך אתם יכולים להגדיל את סך הערך של העסקה, ועל ידי זה למעשה שני הצדדים יצויים יותר. אז אתה לא צריך לקחת את זה ממנו, אלא אתם צריכים לעבוד ביחד, בשותפות, להגיע למטרה של העוגה יותר גדולה, ועם העוגה יותר גדולה יש לכולם יותר מה ליהנות מזה, והוא בן אדם מאוד מנוסה, זה ההתמחות שלהם, מסע ומתן, וזה מאוד מאוד כדאי לקרוא. על ביטוח לא ניכנס כבר, דיברנו קצת יותר מוקדם על עניין הביטוח, ועל החשיבות של ביטוח, לא ביטוח, עוד פעם, לא ביטוח על הבניין ודברים כאלה שזה ברור, אלא ביטוח בעיקר בשלב של השיפוצים ולעבוד שיפוצים ובבנייה ולעבוד עם אנשים, וגם אם אתם משקיעים, לא לסמוך בצורה אוטומטית על היזם, כי כן, קורים מקרים שמגלחים פה את הפינה. זה שווה הרבה כסף, לגלח את הפינה הכוונה. וזה לא אני בתמונה. דרך אגב, פיזר עושה את העת שלו חזרה, אמרת 30 day notice, אין בעיה, אבל הוא רוצה אינספקשן לראות שהוא מקבל את זה באותו רמה שהוא העביר את העת. זה לא. אתה מוכר את עצמך, תתלבש. ואחד הדברים שאני אוהב בניו יורק, ואני הרבה מדבר על זה, זה העובדה שאין overdressed בניו יורק. אם אני אגיע לבית ספר של הבנות שלי בטוקסיד, אז יראה נורמלי לחלוטין, ואני... ואני מודה ש... אתה יתלבש איך שרוצה. אתה יכול לבוא עם כזה קרנף על הראש, או טוקסידו, וזה יהיה בסדר. אני עד היום, כשאני רואים אותי תמונות שלי בחליפה, החברים שלי בארץ צוחקים עליי. אבל אני... זה עובד. יפה. מה? היית מאמין שעשינו את זה? עברנו על 7 ימים, אני אוסיף את 8. אני אוסיף את... חברים קיבלו המון המון ערך. אני רוצה להוסיף את פוסט 8. יאללה. אני רוצה להוסיף את פוסט 8. פוסט 8 זה היה פוסט של קרדיטים. הוא לא קשור ליזם השבוע, הוספתי אותו בדיעבד. חשוב מאוד. ברוס צ'יינה.
נגיע לזה. יפה מאוד. טוב, טל לוי. שמח שעשינו את זה. הצלחנו בסוף לתאם. ואנחנו נמשיך לראות אותך בפורום, פורום נדל"ן ארצות הברית. Real Estate Forum USA. וזהו, אז אנחנו נמשיך לדסקט שם, ומוזמנים לשאול את טל שאלות, ותמשיכו לעשות את מה שאתם חזקים בו, ולהמשיך להשקיע בארצות הברית. מעולה. אז יאללה, שיהיה לכולם יום טוב. כולם בהצלחה, תודה רבה. ביי ביי. ביי ביי.